התחלנו? זהו, אתה מקליט עכשיו? שלום, אני שרה לסדות. אני חיה, נושמת תיירות מהבית מגיל אפס. אני עוסקת בתפירה של טיולים ברחבי העולם, עם דגש על אפריקה ואמריקה הלטינית ונושאים עצמאיים. טיולים לנושאים עצמאיים מאפשרים לנו לתכנן ולבצע טיולים לאזורים נידחים בעולם, אזורים שבדרך כלל לא קל להגיע אליהם, להתאים את הטיול לקצב, לזמן, לצרכים, למידת העניין של האנשים. אנחנו פה בשביל להעניק לאנשים את חוויית החיים שלהם. תודה לאל. שתיים גמרנו מתוך שלוש? טיולים בתפירה אישית מאפשרים... טיולים בתפירה אישית מאפשרים לנו גמישות מאוד גדולה. גמישות מחשבתית לייצר טיולים מיוחדים, גמישות מחשבתית להשתמש בכל מיני אמצעי תחבורה שונים ואקזוטיים, כדי לא לפספס דברים, כדי להפיק את המרב מהטיול. לאן הסתכלתי? לא יודע. טיול בעקבותיה של ג'יין גודול, שעשתה את העבודות הגדולות על השימפנזים בשמורת גומבה, שמורה מאוד נידחת בטנזניה. טיול מורכב מאוד מבחינה לוגיסטית, מצריך טיסות פרטיות, צירות וכו', אבל שווה כל מאמץ וכל השקעה. באחד הטיולים האחרונים לנמיביה, חצינו את מדבר נמיב, מהדיונות הגדולות ועד האוקיינוס, בשטח, עם לינה מטורפת, שמיים של אפריקה, חוויה שאין כדוגמתה. אני רוצה להיות בהמון מקומות בעולם, אבל אחד המקומות שאני ממש הכי הכי רוצה להיות בו זה לוד, שנמצא בערך שעתיים טיסה במסוק מצ'רצ'יל בקנדה, בלב האזור הארקטי, עם דובים מסביב. כל מה שאני רוצה זה שהמסוק יעזור ואני אשאר, אני והדובים.